היום עליה לא התחשק לו לבוא. הוא כזה היה עם חבר שלו באחדות, ואפשר להביא כרטיס לאחדות, ואין כרטיסים, זה סולד אאוט מזמן, ויש היסטריה וזה וזה. ואמרתי לו, אני צריך אותך. אני צריך אותך. כאילו, אתה צריך אותי הרבה פעמים, אז אני בא, נכון? אבא, אני צריך אותך, מישהו לא יבוא. עכשיו אני צריך אותך. אני היום צריך שהמשפחה שלי תהיה איתי. חגי, חבר טוב של רועי וגלעד, כשאני הייתי בן שש, הם היו שלישייה, חברים. ואני הייתי אח הקטן שליד מזדרך אחריהם. כל קטן עד הלמעלה מרכבות סתומות תומכות ומתגלגלות כל נעימות עולה ויורד הולך ומשוטט בעולם כמו כל שופר נמשך לעומקי המדרגות, עשור לבד על מצבים. דיברתי איתה על כבוד להורים. הייתה איזו סיטואציה משפחתית, לא משנה, וזה וזה וזה. אז תראה, זה לא סתם. אני לא אכתת לכם שיעור בדעת עכשיו, אוקיי? אבל זה לא סתם שזה הדבר הראשון. כי מי שלא מכבד את ההורים שלו, לא מכבד את החיים. כי זה הסדר. ההורים, ואז אנחנו. אם אתה לא מכבד את הסדר,
פשוט, בייסיק, א' ב'. והדבר שהכי כיף לי זה שאני עושה לכם טוב על הלב. כשאתם שומעים, הולכים רק עם השולים שירים שלי, ואני הכי מצחיק לכם. באמת. זה לא עם תוכנן, אגב. ממש לא. בסדר? אז איך זה להכיל לאבא שמחזיק מיקרופון ושר עוד כל כך הרבה אנשים? יש לי קופה מיוחדת לטיפולים עתידיים. אוהב אתכם, בנים שלי. אתם הכוח שלי. איי, איי, איי. לא, קורה פה משהו מיוחד. באמת, באמת. כולם מבסוטים?